אני עם אפס טעויות. בסדר, עד עכשיו לא השתמשתי בזה, מה אני אעשה? החזירו אותו! סמולה, את מי החזירו? את השיר שלנו, אבל נינת בגיל של סבתא שלך, מה תעשו? החזירו את הטיול השנתי! וואלה? הייתה עד עכשיו שביתה של המורים, ובגלל זה לא יצאנו לטיול. השביתה בוטלה, ומחר, בום, טיול שנתי! יואו, טיול שנתי זה, אחי! אז רגע, לא מחזירים את השיר שלנו? כאילו... רוזל! מה? טיול שנתי! אנחנו חייבים היום ללכת לקנות חטיפים? כן! ומשחת שיניים! למרוח על אלה שנרדמו! אוי, כן, אני כל כך איתך בזה! יאללה, שיעור שפור, קדימה, חבר'ה, יאללה! תראי, תראי, תראי... היי, את יכולה לתת לי פה חווקה בלה? בטח. בבקשה. אבא! די, למה אתה פה? את יודעת כמה סכנות זה טיול שנתי? רק תבחרי! למידה מנהיגי גזלה, הקש, אחת, להקיצת הקרבות, הקש, שתיים, להתהפכות באבו קייק, הקש, שלוש, לפרוצקי לפלוצ'יני, אינפורמציה, עדיין. אבא, לבוא עם חסקה, כי נראה לי שממש נסחפת עם ההדגמה הזאת. הבנתי שהטיול מסוכן. מסוכן, נקודה, סימן קריאה, קו נטוי, אימוג'י מחייך, קו נטוי, אימוג'י, פינגווין כזה, כליל להכללת האווירה. אוהבת את הפינגווין, מוסיפה למועדפים. לקסם אסור לצאת, תודה רבה.